המאוד מורכבות שלה לעומת הדמויות שנראה עוד מעט. מבחינת הקורפוס עצמו, אמרתי שהוא קורפוס מאוד מאוד מיוחד ויוצא דופן, לא רק בישראל אלא בעולם בכלל, ואנחנו נפשוט אליו לציורים האלה, ואנחנו בעצם שואלות את הקורפוס הזה שאלות. והשאלה הראשונה היא מעגל ניתוח שעוסק בקשר, ואנחנו מתמקדות בו בקשר עין, שמתייחס לשני מבטים והזיקה שמתקיימת ביניהם. האחד, הכיוון שאליו מופנה מבטה של הדמות המצוירת, והשני, הכיוון אליו מופנה מבטה של היוצרת. מעגל הניתוח השני הוא מעגל שקראנו לו הקשר, והוא מתמקד במקום והמיקום של הדמות מבחינה תפקודית. במסגרת המעגל הזה, זה מעגל שמזוהה סוג המרחב בו מתוארת הדמות, איך הוא מוצג, מה המקום שלה באותו המרחב. בנוסף, מי ומה נמצאים עם הדמות, אולי יותר חשוב להגיד מי לא, ומה הסיטואציה המתוארת ביניהם. והמעגל השלישי הוא מעגל של תקשורת. הוא מתמקד באופנים בהם מתוארת התקשורת הבין-אישית והתוך אישית של הדמות. התקשורת הבין-אישית מתייחסת להבניה של המרחב התקשורתי עם הסביבה, והתקשורת התוך אישית מתמקדת בייצוגים של הדמות בשלבים השונים שהיא עוברת, במסגרת מכניסתה ועד יציאתה ממנה. עכשיו, בתוך שלושת המעגלים האלה, יש שני צירים בכל אחד מהם. ציר אחד הוא ציר זקנה מגדר, וציר שני הוא ציר של זמן מרחב. ציר זקנה מגדר באומנות מתייחס לרפרטואר של הדימויים שמשמש לתיאור הזקנה הנשית, וייצוגים החזותיים שמקבלות דמויות נשיות זקנות באומנות, והציר של זמן מרחב במסגרות לטיפול מאושך מתייחס לחוויה של השירות של נשים זקנות במסגרת מוסדית טוטלית, כפי שהיא באה לידי ביטוי, כפי שאמרתי כאן, בתיאורים חזותיים של הזמן והמרחב המוסדי. אני אדגים את הדברים האלה על ציור אחד, כיוון שהוא מכנס ככה בתוכו את כל מה שתיארתי פה, שמופיע כמובן גם ביצירות האחרונות, אבל זה מפאת קוצר הזמן. הציור הזה נקרא בית אבות, והוא ציור מ-1997. אז במסגרת הקורפוס אנחנו זיהינו מספר מבטים בולטים של הדמויות שמצוירות ושל המבקרת שחזרו על עצמם, וניתן למקם אותם בקצה אחד שהוא מבט נפקד ובקצה האחר מבט נוכח. המבטים השונים על פני הרצף נבדלו אלו מאלו בכיוון אליו הופנו, האובייקט אליו נישאו והמיקום שלהם. אחד מהביטויים של המבט הנפקד הוא דמויות שלא רואים את עיניהן. לעתים זו התנוחה שבה הן נמצאות שלא חושפת את תווי פניהם, לעתים על אף שפניהם גלויות, הן נטולות פרטים. כך למשל, חמש מתוך שבע הדמויות שמופיעות ביצירה הזאת, אם אנחנו מסתכלים, אף על פי שמבטן חסר, הרי שניתן לזהות את הכיוון והאובייקט אליו הוא מופנה, באמצעות מנח הגוף ככלל ומנח הראש בפרט. כך הדמות שמתוארת יושבת בקורסה, שמבטה החסר מופנה לקוס שבידה, לצידה דמות שעומדת שעונה על הליכון, שמבטה החסר מופנה למיטה הריקה שממולה, אשר אפילו, אם תשימו לב, היא לא יצועה. דמות נוספת ישובה בכיסא גלגלים, שמבטה החסר מופנה למיטה עליה יושבת דמות מטושטשת וכמעט שקופה. אותה דמות שקופה מוצגת מאחור, אולם אנחנו גופה והכיוון אליו מופנה גבה, מציע שמבטה מופנה לדמות השכובה במיטה שלידה. גם מבטה החסר של הדמות הרביעית, אשר על הכיסא עליו יושבת, מופנה אל הקיר, אולם ראשה השמות מציע שכיוון המבט כלפי מטה, וזאת מבלי שנדע אם עיני הפקוחות או סגורות. לצד אותם המבטים הנפקדים, אנחנו זיהינו בקורפוס מספר דמויות שמבטיהם הופנו לאובייקטים בחלל, בהם כל מיני סוגים שונים של חפצים ומבחר דמויות. זה המקום לציין שלא זו בלבד שמבטים אלה הופנו לדמויות היו מעטים, אלא שהם כללו רק דמויות של דיירות. נעדרו מהם דמויות אחרות שיש להניח שקיימות במרחב, כמו אנשי ונשות צוות, מבקרים, כמו בני משפחה למשל. מבטים על אובייקטים בחלל בו מתנהלת ההתרחשות המתוארת בציור, היו אף הם נדירים, והופנו בעיקר אל עבר הרצפה, הקיר והתקרה. ניתן לזהות מבטים אלו בציור הנוכחי, בו נראים בבירור גם הרצפה וגם התקרה. בניגוד לתשומת הלב המועטה שקיבלו מאפייני החלל, הרי שהם מרבית המבטים משכו חפצים מסוג של ריאות, ובציורים אחרים גם כלי אוכל, המבטים שהופנו למיטות, לכיסאות, נתקלו בהיעדרו של הגורם האנושי. כך במקרה של הציור הזה שאנחנו רואים פה, שהדמות אחת מופנה מבטה לעבר מיטה שעליה הדמות משטושטשת, אמרנו, שמצוירת בשקיפות, ואחרת שמביטה על מיטה ריקה. לאחר שסקרנו את מבטיהם של דמויות הנשים הזקנות הדרות במסגרות לטיפול ממושך,
שאותה מתעדת שרש בציוריה. אנחנו מבקשות ללמוד משהו גם על המבטים של היוצרת. ואנחנו מצאנו שהייצוגים העצמיים של דמותה כמבקרת באותן מסגרות, אותם היא מתעדת, נהדרות מהיצירות שנכללו בקורפוס. יחד עם זאת, יצירותיה מאפשרות להתחקות אחר מבטיה כיוצרת, הן מבחינה צורנית והן מבחינה תמטית, דרך הכיוון אלא מופנה תשומת הלב ביצירתה, האובייקט שהיא בוחרת למקד במרכז והמרחק ממנו היא מביטה. כך למשל, אנחנו ממש יכולים לראות איזושהי תנועה מעגלית, והתנועה המעגלית הזאת נוצרת הן מתוך המיקומים של הדמויות זו ביחס לזו, והן כתוצאה מכך שעם אף אחת מהדמויות האלה אין לה קשר עין. מתוך המחקר הזה למעשה אנחנו מציעות כאן איזשהו מודל, המודל הזה הוא מפתח, מודל שאני הצגתי אותו כבר במסגרת עבודת הדוקטורט שלי שעסקה בסיפורי החיים של הזקנים ביותר, ששם התייחסתי לזקנה זמן ומרחב, ופה הוספנו למעשה גם את המימד של המגדר. תיארתי לכם קודם את שלושת המעגלי הניתוח, כשאנחנו בעצם בכל אחד מהם נעות בין זקנה למגדר וזקנה ומרחב, שמה שחשוב להגיד כאן שהמודל הזה אפשר, ואנחנו נשמח ש... תקראו אותו ותבדקו כמובן איזה ערך יש לו, גם לגבי יצירות שנוגעות באוכלוסיות אחרות, בעיקר כאלה שנמצאות באיזה שהן מסגרות, שהן כל כך מוגבלות וחוויית החיים שלהן אין בכאן הרבה תנועה. אם נסכם ככה את הדברים שהצגתי כאן היום, שהם עדיין בפיתוח, אז שאנחנו מדברות על נעלמות, הציורים של רות שלוס מציירים שתי צורות להבניה חזותית, של חוסר הנחת החברתי, שכרוך בזקנה הנשית במסגרת מוסדית לטיפול ממושך, בסוף שנות ה-90, תחילת שנות ה-2000. האחד זה תיאור ריאליסטי של הזקנה הנשית במסגרת המוסדית, שמאופיין באובדן של קשר, הקשר ותקשורת של דמויות, שנידונו להעביר את הרוב ימיהם באותו מרחב CP. אני אומרת מרחב CP, גם תשימו לב שאנחנו מעט מאוד יודעים על המרחב הזה מתוך הציור. אבל לצד המבט הריאליסטי הזה אנחנו מזהות פה גם תיאור סימבולי של פרידה מהחיים, שמאופיינת כתהליך של הידרדרות תפקודית ואובדן זהות הדרגתי, שיש לו שלבים מובנים, כמו שאמרתי, מהכניסה למסגרת המוסדית ועד לשחרור ממנה לאחר המוות. כלומר, ייתכן שיש כאן שלוש דמויות, שכל אחת מהן נמצאת במצב קצת אחר, אבל ייתכן שזאת אותה הדמות שעוברת משלב לשלב. לכן אנחנו מדברות פה גם על תיאור ריאליסטי וגם על תיאור סימבולי. כשאנחנו מדברות על נעלמות, אז הייחוד של הקורפוס הנבחר נובע מכך ששלוס מתעמתת עם חוסר הנחת החברתי בנוגע להזדקנות נשית, באמצעות הצגתה במערומיה, מבחינה ריאליסטית וסימבולית כאחד. הייצוג הזה חותר תחת המוסכמות של היסטוריית האומנות המערבית, שהתעקשה לאורך השנים, שרק הגוף הצעיר מתאים להיות נושא אומנותי במסגרת סוגת הדיוקן בכלל ושל הרום הנשי בפרט. הייצוג הזה אינו מאפשר לדעתנו להתחמק משאלות, כמו מי הם אלה שנחשפים לגוף הזה, באיזה נסיבות ולשמה. תודה רבה. תודה רבה על ההצגה. כל כך נוקבת ומדויקת של המודל ושל היצירה. אני רוצה להזמין את רות יורובובסקי, דוקטורנטית במחלקה על אומנויות באוניברסיטת בן גוריון. טוב, אחר צהריים טובים לכולם, בשום פנים ואופן, זה לא הפונט שאני בחרתי, אז תסלחו לי, זה כנראה בעברה של המצגת, ככה נוצר איזשהו שיבוש בפונט, אבל בסדר, אני משחררת את זה. טוב, אז באמת אני דוקטורנטית במחלקה לאומנויות באוניברסיטת בן גוריון, עבודת הדוקטורט שלי נמצאת בימים אלה בשיפוט, אז ככה תחזיקו לי אצבעות.
אני בת בחברת שדות ים, תכף תבינו למה זה רלוונטי, וכרגע במחשבות לגבי פוסט-דוקטורט. ב-20 דקות הקרובות אני בעצם הולכת לשתף אתכם בפירות מחקר הדוקטורט שלי, וגם אני ככה אתן לכם מחשבות להמשך מחקר. ואני חייבת רק להגיד ככה במעמד הזה שמבחינתי זה מאוד מאוד מרגש להיות חלק מהעניין המחודש הזה ביצירה של רות. בעצם שנה שעברה ציינו 100 שנה להולדתה, השנה ממש ביולי 2023 אנחנו מציינים 10 שנים לפטירתה, ועבורי להיות חלק מהעניין המחודש הזה, תערוכות יחיד, מחקרים שנערכים עליה, להיות חלק מהעניין המחודש הזה זה ממש כבוד גדול עבורי. אוקיי. אני רוצה לשתף, אני יכולה אולי בזה להשתמש? יופי, אני פשוט אהיה ככה יותר חופשייה. אז אני רוצה לשתף בעצם איך התחלתי, איך הגעתי לנושא הזה של המחקר שלי, כי אותי זה משהו שתמיד מעניין לשמוע אצל חוקרים אחרים. בעצם סיימתי את התואר השני שלי בחוג לתולדות האמנות באוניברסיטת חיפה, חקרתי משהו שבכלל לא קשור. סיימתי, הגשתי את התזה, ממש כמה שבועות אחרי הגשת התזה, עם לידת התזה ילדתי את הבן שלי, לוי, שנמצא פה בתמונה, ונכנסתי ככה לתקופה מאוד חשוכה בחיים שלי, גם הייתה קשורה לדיכאון אחרי לידה, וגם הייתה קשורה לדיכאון של אחרי הגשת התזה. אמיתי, יש כזה, יש לזה... בול, אם אפשר לרכז הכל ביחד, למה לא? בדיוק. בקיצור, נכנסתי לתקופה ככה מאוד אפלה, שהרבה מזה היה באמת קשור לזה שאני לא יודעת מה המשך דרכי המחקרית, שזה משהו שהוא מאוד מהותי בחיים שלי. והלכתי לשיחות עם האמנית יעל ארצי, שגרה אצלי בקיבוץ, בשדות ים, וככה בשנה הזאת של הגאפ בין התזה לדוקטורט, ומתוך השיחות איתה, הבנתי בעצם, דרך אגב, שוב, זה לוי הבן שלי מצולם ליד פסל שלה, ככה אני בעצם הייתי בילדות שלי, הפסלים שלה היו נוף הילדות שלי, ומתוך שיחות איתה הבנתי שהשילוב הזה בין שלוש מהויות של אימא, אישה, אמנית, בתוך החברה הקיבוצית, אלה שלוש מהויות שבהרבה מאוד מקרים מתנגשות, וזה היה, ככה נקודה שהייתה מאוד מאוד מרתקת עבורי, וכך למעשה התחלתי את מסע הדוקטורט שלי. אז כמו שאנחנו יודעים, הרבה מאוד חוקרים עובדים בצורה של משפך. אז בעצם, כמו שאמרתי, בהתחלה עניינה אותי התופעה באופן כללי של נשים אמניות בקיבוץ. מהר מאוד הבנתי שמי שמעניינות אותי זה האמניות המוקדמות בקיבוץ, זאת אומרת, לפני קום המדינה, פה יש לנו תמונה של כנס ייסוד ארגון הציירים והפסלים ב-35, עניינו אותי שלוש אנשים, שדרך אגב שתיים מהן אנחנו יודעים מהן, מעט מאוד יודעים עליהם, אבל יודעים מי הם, אחת אנחנו בכלל לא יודעים מי זאת. אז ככה עניינו אותי האמניות המוקדמות, ועם הזמן הבנתי שאני צריכה למקד עוד יותר את המחקר שלי, והחלטתי שאני הולכת להתמקד ביצירה הקיבוצית של רות שלוס. אז ככה, יעל הציגה קצת את הביוגרפיה של רות, אבל אני אגיד עוד כמה פרטים. בשנת 37 היא עולה לארץ, שנה מאוחר יותר כשהיא רק בת 15, היא מצטרפת למעשה לבצלאל, ובמהלך התקופה שהיא לומדת במצלאל, היא מתנסה לראשונה בחיים קומונליים, היא בעצם, כמו שיעל ציינה, מצטרפת לשומר הצעיר, ואז ב-1942, מצטרפת לגרעין הכשרה בקיבוץ מרחביה, וכמו שאתם רואים שסימנתי פה במלבן, אני בעצם, הדוקטורט שלי חוקר את התקופה הזאת, זה למעשה סך הכל 10 שנים, שבתוכם היא חברה בקיבוץ להבות הבשן, היא הופכת להיות המאיירת הראשית של משמר לילדים, היא מפרסמת, מאיירת ספרי ילדים, כמו מור החמור לדוגמה, יוצאת גם לתקופה לפריז, ובינואר 1953 מגורשת מהקיבוץ בעקבות פרשת סנה, אני לא ארחיב על זה, אבל היא מגורשת, היא ובעלה וביתה הקטנה, מגורשת מהקיבוץ ועוברת למעשה לכפר שמריהו, לבית הוריה. זאת אומרת, אני חוקרת תקופה של סך הכל 10 שנים,
עכשיו, למה 10 השנים האלה כל כך עניינו אותי? בגלל שהשנים האלה כמעט ולא קיבלו התייחסות, לא במחקר, וכמעט ולא בתערוכות, ומאוד מאוד סקרנה אותי ההתעלמות הזאת, או חוסר תשומת הלב לתקופה הזאת ביצירה שלה. אוקיי, אז בעצם מה אנחנו רואים בתקופה הזאת שהיא יוצרת? אני זיהיתי שני נתיבים של יצירה. הנתיב הראשון זה בעצם אמנות מגויסת, ואני תמיד אשתמש במרכאות כי זה לשיחה אחרת. אז יש לנו איורים שאירה, כמו שאמרתי, לכתבי העת התנועתיים, שהמרכזי זה בעצם משמר לילדים, שהייתה המאיירת הראשית לכמה שנים. יש לנו את ספרי הילדים, כמו שציין. אז זה נתיב אחד של יצירה. והנתיב השני של היצירה הוא נתיב שאני קראתי לאמנות פרטית, שפה מדובר למעשה באיורים עשרות, מאות, סליחה, לא עשרות, מאות של איורים, שהיא רשמה במחברות הסקיצות הפרטיות שלה, של הוואי החיים בקיבוץ. עכשיו, אמנם אני זיהיתי שיש שני נתיבים של יצירה, אני בדוקטורט שלי התייחסתי לשני הנתיבים האלה כמקשה אחת. אוקיי, אז למעשה השלב הראשון של המחקר שלי, היות והסברתי לכם שזה היה, זה היה בעצם תקופה ביצירה שלה שכמעט ולא נחקרה, השלב הראשון היה בעצם לייצר את הקורפוס האומנותי של היצירות האלה, הלכתי, זה היה בדיוק אחרי אחד הסגרים של הקורונה, הלכתי לכל כמעט כל הספריות שהיו בהם דברים של רות שלוס, חומרים של רות שלוס, הלכתי, סרקתי, מדדתי, קטלגתי, נפגשתי כמובן עם נורית, הבת של רות שלוס, שפתחה בפניי ברוחב לב ככה את הזבון האומנותי שלה, וצילמתי, רשמתי, קטלגתי, מדדתי והכל, וזה היה השלב שאני באופן אישי מאוד נהניתי ממנו במחקר, כי הרגשתי כזה כמו זה אינדיאנה ג'ונס כזה או משהו כזה. טוב, והשלב הבא בעצם היה להתבונן במאות הדימויים שאספתי לאורך התקופה הזאת, ולהתחיל לראות מה אני רואה מתוך הדימויים האלה, איזה דברים חוזרים על עצמם, איזה דברים בולטים במיוחד. והבחנתי בשני דברים עיקריים. הדבר הראשון שהבחנתי בו זה את הדגש, וואו, הכל נקטע וזה, לא נורא. הדגש על האינדיבידואל בתוך הקולקטיב. אנחנו רואים ביורים שהיא עירה, במשמר לילדים, בטח חלקכם גם זוכרות את זה מהמציאות, היה בעצם את הסיפור במשמר לילדים, וליד זה היה את האיור שהיא מאיירת, ואנחנו רואים בציורים המוקדמים שהיא בוחרת תמיד לצייר סצנות מרובות משתתפים. זאת אומרת, גם, וזה לא בהכרח מה שהסיפור דרש. זאת אומרת, היא בחרה להדגיש את הסצנה מרובת המשתתפים, על אף שגם בסצנות מרובת המשתתפים יש לנו פה דגש על האינדיבידואל. אבל עם השנים שהתקדמו, לקראת סוף תקופת הכהונה שלה כמאיירת הראשית במשמר לילדים, אנחנו רואים מעבר מסצנות מרובות משתתפים לסצנות של אינדיבידואל יחידי. וביורים שלה מתוך מחברות הסקיצות זה עוד יותר בולט, כי אנחנו רואים שהיא כל הזמן בתוך הווי החברה הקיבוצית מתארת את האינדיבידואל שבתוך אותה חברה. עכשיו, מבחינתי הכי בולט בדגש הזה על של האינדיבידואל בתוך הקולקטיב, זה היורים שהיא עשתה בתוך האספות. עכשיו, האספות, אני לא צריכה להרחיב ולומר שזה בעצם מעוז הקולקטיביות הקיבוצי, אוקיי? ובאמת אמנים אחרים, כמו חנן בהיר, אחד מהצלמים של התנועה הקיבוצית, או שמואל קאץ, קריקטוריסט, אחד הקריקטוריסטים הפופולריים בתנועה הקיבוצית, כשהם מתארים את האספה, הם תמיד ישימו דגש על הביחדנס שבתוך הדבר הזה. אם לטובה, אם לרעה, אבל יש דגש על הביחדנס של הסיטואציה. לעומתם, רות שלוס תיארה בעשרות איורים את הדמות האינדיבידואלית שבתוך האספה. היא תיארה את זאת שיושבת ומקשיבה, את זאת שסורגת, את זה שנרדם במהלך האספה, אוקיי? המבט שלה תמיד היה הולך אל אותם אינדיבידואלים בתוך, בתוך אותו מעוז הקולקטיביות הקיבוצית. האספקט השני שאני שמתי לב אליו, מתוך ההתמוננות ביצירות שלה, זה שהיא בדרך כלל מתארת את מה שאני קראתי לו על גיבור הקיבוצי. אם אנחנו ניקח את הקיבוץ, את הקונטקסט של קיבוץ, בתור איזשהו סיפור, אנחנו באמת יכולים לראות שהרבה מאוד אמנים בני זמנה של שלוס מתארים את אותם הגיבורים הקיבוציים. שרגע ויילה, לדוגמה, מתאר את הבנאי,
את החקלאי, את השומרים, את אותם אנשים שמבטאים את האידאל ההירואי של הקיבוץ. בקונטקסט של הסיפור הקיבוצי, רות שלוס מתארת את האנשים הלא חשובים כביכול, את העל גיבורים, אלה שבשוליים של האידאל הקיבוצי, אלה שעושים פעולה לא פרודוקטיבית של נגינה, זה שבמקום לתפור היה יכול ללכת לשמור, לעבוד בשדה, לעשות משהו כביכול יותר מועיל, אז היא בוחרת לתאר את אותם על גיבורים ביצירות שלה. מבחינתי היצירה שממחישה הכי יותר מכל את שני האספקטים האלה, זה היצירה הזאת. בואו נסתכל עליה רק לרגע, יש לנו פה שלושה אנשים יושבים, מצד אחד יש לנו פה את הדגש על האינדיבידואל בתוך הקולקטיב, כי שימו לב, הם כביכול יושבים בקבוצה, אבל אנחנו ממש רואים שכל אחד מכונס בתוך עצמו, כל אחד לגמרי בענייניו, וגם את ההיבט של על גיבוריות שלהם, בכך שהם לא עושים איזושהי פעולה פרודוקטיבית, זאת שימו לב, אני כל כך אוהבת את זה, את הרגל על רגל, זאת שככה שמה נרדמת לה על השולחן, זה שבכלל בואה במרחק, זאת אומרת, הדמויות כאן מודגשות הן באינדיבידואליות שלהם, בתוך הקולקטיב, והן בעל גיבוריותם. אז אחרי שהבחנתי בעצם באספקטים האלה, מתוך התבוננות, כמובן מגיע שלב הפרשנות, והפרשנות שלי הייתה שהעובדה שהיא מתארת את האינדיבידואל בתוך הקולקטיב, וזה שהיא שמה דגש על העל גיבור הקיבוצי, כל אלה בעצם, זה למעשה ההתמקדות שלה באחר או באחרות בתוך החברה הקיבוצית. כי הרי האינדיבידואל הוא אחר בתוך חברה שמקדשת קולקטיביזם, והעל גיבור הוא אחר בחברה שמקדשת הירואיות. כדי להדגיש את הנקודה הזאת, אנחנו יכולים לראות כאן את הדימוי של זולטן קלוגר, בעצם בוא נגיד הדימוי הטיפוסי למה שאנחנו רוצים לראות לדימוי קיבוצי, יש לנו פה את הביחדנס, יש לנו פה את ההירואיות, יש לנו פה את הפרודוקטיביות, ולעומתם הבטלנים והאינדיבידואלים של שלוס. נכון. אוקיי, אז עצם זה שירות שלוס, עצם זה שירות שלוס שמה דגש על האחר, ממשיך בעצם את הקו של כל הכותבים הקודמים עליה. כל הכותבים שכתבו על שלוס בעצם התמקדו ביצירה המאוחרת שלה, כמו שאמרנו, מאחרי שהיא עזבה את הקיבוץ, והם זיהו את זה שהיא שמה את הדגש על האחר שבתוך החברה או האדם שבשוליים. דוגמה אחת היא הציור המפורסם הזה שלה שבמעברה, שבו היא שמה דגש על אנשי השוליים שבחברה הישראלית של אז. דוגמה אחרת היא שמשנות ה-60 היא בעצם מתחילה ליצור בסטודיו שלה ביפו, ואז היא מציירת אנשים, נשות ילדי וזקנות יפו. דוגמה נוספת, אני לא אתעכב על זה, בטח נורית תדבר על זה גם בהרצאה שלה, פלסטינים פליטים ואימהות ילדים פליטים בשטח 9. יש לנו דימויים של קיפוח הדתי, כמו הדוגמה הזאת. וגם כמובן, כמו ששרון הציגה לנו, אותם אחרים אוניברסליים, שאנחנו ככה בדרך כלל לא מקדישים להם מבט נוסף בהתבוננות עליהם, אותם תינוקות בני יומם שבואו בינינו יוצאים מקובצ'צ'ים ואף אחד לא, אני לקוחות, או אותם מבוגרים שככה אנחנו לא מקדישים להם אפילו מבט נוסף. כאמור, עצם זה שרות שלוס שמה דגש על האחר, ממשיך את הקו של כל הכותבים הקודמים עליה, וכל הכותבים הקודמים עליה, על האמנות המאוחרת, אמרו שזה שהיא שמה את הדגש על האחר, זה בעצם נובע מתוך אקט של מחאה. לדוגמה, כשהיא מתארת את החיים במעברות, אז היא שמה, אז זה למעשה אקט של מחאה כנגד ההנהגה הישראלית של אז, או כשהיא מתארת את הפליטים הפלסטינים, את הנשים והילדות, והילדים, סליחה, זה מחאה שוב על ההתנהלות והמדיניות הישראלית של אז. ואם אני מנסה להמשיך את הקו הזה של כל החוקרים הקודמים, אז בעצם אני חוזרת לאותם יצירות קיבוציות, ואני שואלת את עצמי, אם אני ממשיכה את אותו קו מחשבה, זה אומר שבדמויות האלה, בזה שהיא שמה דגש על האינדיבידואל, היא מעבירה ביקורת על הקולקטיביות הקיבוצית, או בזה שהיא שמה דגש על הבטלנות, או על גיבוריות, היא מעבירה ביקורת, היא עושה למעשה מעבירה מחאה על ההירואיות הקיבוצית, ועל האידיאלים הקיבוציים. אבל
אני חייבת להגיד שמשהו בפרשנות הזאת לא הסתדר לי. זאת אומרת, היא יכולה להיות מאוד מאוד רלוונטית ונכונה ליצירות המאוחרות שלה, אבל, ושוב, פה אני מדברת מהבטן בתור חוקרי אומנות, אני בטוחה שהרבה מאוד עושים את זה, משהו בעדינות, ברכות, בחמלה, במבט אפילו אוהב, שיש פה לא הצטדר לי עם מילים ככה לוחמניות ואגרסיביות יותר, כמו של ביקורת ושל מחאה. ואז קרה ככה איזשהו אירוע מפנה, אני אחזור רק ככה לשקופית הקודמת, ואני אגיד שבעצם הדרך שבה אישבתי את זה בדוקטורט, וגם אני מבינה את זה יותר ויותר ככה שאני מעבירה את ההרצאות האלה על המחקר שלי, זה שבעצם זה איזשהו שלב התפתחותי שהיא עברה, זאת אומרת שאנחנו צריכים לזכור גם שבשלבים האלה היא הייתה הרבה הרבה יותר צעירה, ויכול להיות שהקול שלנו, הקול שלנו בעולם, הופך להיות הרבה יותר חזק, ברור, משמעותי, כשאנחנו מתבגרים, ויכול להיות שזה היה איזה שהם ניצנים של אותה מחאה, אבל בשלב הזה הם היו הרבה יותר רכים ועדינים, ועם יותר עם סמנטיקה של חמלה. ואז אני זוכרת שקרה משהו ככה מאוד מאוד משמעותי עבורי, ופה אני מסיימת. אני זוכרת שככה ישבתי על הדוקטורט, ואני כזה לא מבינה איך אני מיישבת את הדיסוננס הזה שבין המחאה והביקורת, שכל המאמרים הקודמים כתבו עליה, ועם זאת אני רואה יצירות כל כך עדינות, רכות, חומלות, לא מצליחה להבין איך זה מתיישב אחד עם השני, ואז אני זוכרת שיצאתי כל פעם שיש לי כזה בלוק כתיבה, אני הולכת להליכה בחוף, אני משדות ים, הלכתי להליכה בחוף, עליתי מהחוף, ואז אני זוכרת שככה עליתי ואני רואה מולי מגיעה אישה מבוגרת עם קלנועית והעובדת הזרה שלה, ואני כרגילי, אני לא יודעת איך זה אצלכם, אבל אצלנו בקיבוץ זה אנשים שבדרך כלל כזה הם נוסעים ומסתכלים לצידה, מסתכלים לציפורים בדיוק, כאילו בדיוק לא שמים לב ומתעלמים מהם, ואני כנראה בגלל שחונכתי אחרת, אז הן עוברות מולי, ואני אומרת להם שלום, ומחייכת, ומה נשמע, והכל בסדר, יופי, המשיכו, אני המשכתי, ואז אני זוכרת שפתאום נעצרתי, ושאלתי את עצמי, רגע, עצם זה שאני עכשיו הסתכלתי על האישה המבוגרת הזאת, על העובדת הזרה, שהן אחרות, במלוא מובן המילה, גם האחר האוניברסלי, כמו ששרון הציגה, וגם האחר, העובדת הזרה, עצם זה שאני הסתכלתי עליהם, אמרתי להם שלום, נתתי להם תשומת לב, האם זה היה אקט של מחאה? האם זה היה אקט אקטיביסטי? הנה אני עכשיו מרימה שלטים, כולם צריך לתת זכויות לעובדים הזרים. לא, לפחות מבחינתי. זה לא היה אקט שהגיע ממקום של מחאה. זה היה אקט שמגיע ממקום של אנושיות, של תשומת לב, של הזדהות, של לראות אותך בתוך האחר. ואז ככה התחלתי לחשוב עם עצמי, האם יכול להיות? האם בעצם זה שבעצם שירות שלוס מתארת את האחר בתוך החברה הקיבוצית, זה לא אומר שהיא בהכרח מעבירה עליו ביקורת, אולי היא פשוט נותנת לו תשומת לב במבט שלה אליו. והאם ואיך אפשר לגשר על, עדיין על הפער התאומי הזה, שבין סמנטיקה ויזואלית של תשומת לב, לבין מחאה וביקורת שהם אקטים לוחמנים. אז לשאלות האלה או לנקודות מחשבה האלה, לכיווני המחשבה האלה, אני עוד לא נתתי ככה תשובה חד משמעית במחקר הנוכחי, זה ככה מחשבות שאני לוקחת איתי להמשך הדרך, וגם בגלל זה בחרתי לסיים עם זה כאן, כי אני מאוד מאוד אשמח לשמוע בשלב השאלות, או אחר כך שנסיים ככה מחשבות שלכם, שיתחילו להניע לי את הגלגלים להמשך הדרך. אז אני משתמשת גם בכם. זהו, אז תודה רבה. תודה רות. אנחנו בדיבור הזה כבר כמה וכמה זמן. כי באמת הפרק שאת חוקרת, הוא פרק מאוד ייחודי, והוא דווקא גם מבחינה מגדרית ומבחינת המקום של מהגרת לתוך חברה חדשה,
עם כל מה שמשתמע מבחינת הזהות המקצועית שרוצים לבנות. מול הזהות הקולקטיבית האחרת, שגם אידיאולוגית היא מזדהה איתה, והקונפליקט, הדיסוננס הזה, בין מה שאתה, מה שאת מזדהה לבין מה שאת רוצה להיות, זה קונפליקט שבחברה הקיבוצית הוא לא פשוט, ומוצא דרכי ייצוג מעניינים. אני רוצה עכשיו להזמין את נורית טלטני, שהיא עוצרת עצמאית, היא עוסקת באוצרות אקלקטית, תערוכותיה בעלות אופי מגוון בחללי תצוגה שונים. בימים אלה היא עוצרת את התערוכה של רות שלוס באום אל-פחם, 100 שנה להולדתה, תערוכה פשוט מעולה, ואני מקווה שהייתם שם. ככה? טוב. רגע, זה קפץ. טוב, אז ערב טוב, נחמד שנשארתם. זה באמת ככה יום מאוד עמוס, ותודה רבה על ההזמנה. אז בימים אלה, עד אוגוסט, הוצג התערוכה רות שלוס באום אל-פחם, ואני אתן איזושהי סקירה כללית, אודות מה מוצג שם. רות נחשבה למצפון החברתי ההומניסטי של האמנות הישראלית. היא תמיד ציירה את המקופחים באשר הם, הביאה את מה שקורה ללא כחל וסרק, כפי שכתב אליה ב-1955 נתן זך. התייחסה לאנשי המעברות, לסקנים כמו שכאן הזכרנו, לאם וילדיה, לתינוקות בני יומם, לכל אלה שכולם אינן נשמע, כל אלה שהם בעצם בשולי החברה. ובעיקר היא הזדהתה עם העם הפלסטיני. התערוכה הזאת בעצם מציגה התייחסות רטרוספקטיבית לכאבם ומערכת היחסים בין אנשי השררה והכוח לבין המוחלשים הפלסטינים. ובאמת אני חושבת על זה שאין כמו להגיע לתערוכה ולהרגיש מיד את כל העבודות, איך הם ככה נוטות איזשהו אימפקט אחר מאשר כאן המצגת, ובכל זאת. אז חלק מהעבודות כאן מוצגות בתערוכה, במסגרת הזמן הקצר אני ככה אדלג ולא אכנס לעומק, אז זו עבודה ראשונה מכאן, משנות ה-80, שהיא מתייחסת לסמל של הצבר, שזה סמל ששנוי במחלוקת, הציוניים, הישראלים אומרים הוא שייך לי, והפלסטינאים זה שייך לי, והעבודות של הצבר מוצגות אצל דיוויד רי ונפתלי בזם, יש את החילוקי דעות מי הגיע לכאן, של מי הוא שייך קודם, אסם אבו שקרה, יש את הצבר העקור שיצא מהמקום שלו ובעצם הוא במקום אחר, והנה כאן בעבודה המדממת הזאת יש את החייל בגבו אלינו, ואולי הוא משתין, אולי הוא ממקם טריטוריה, אולי המאבק הזה עדיין נמשך. אני נותנת איזשהו מבט יותר התחלתי, חזרתי, בעצם באמצע אני קופצת, שנת 1967, פליטים על גשר אלנבי, דיו על נייר. היא הייתה בדרך כלל מגיעה למקומות עצמה, מעל החשוב לראות, להרגיש את המקום. אחרי המלחמה, גם עבודה דיו על נייר מ-67. עוד עבודה מ-67. חלק מהעבודות שלה היו בעקבות צילומים, מי שמגיע לתערוכה יוכל לראות גם חדרון, ששם אנחנו בעצם נתנו גם מבט מתוך צילומים, שהיא בעצם הושפעה מהם ויצרה בעקבותיהם. חשוב לי לציין שכאן עירית לוין, שלאורך השנים לפתה אותה כעוצרת, ובכלל היא דאגה לשמור אוסף מדהים ומדויק, ודאגה לשמור את הכל מוקפד, וככה שהיה לי באמת קל ולעונג להגיע ל ארכיון שלה למחסן ולראות איך הכל שם מסודר. עבודה מ-73, לדבריה אין מנצחים ואין מנוצחים במלחמות, עם הקו החזק שלה התמציתי שמביע את הכאב,
ואני קופצת לסדרה אחרת, אני עושה כאן קצת עוול שאני קופצת מסדרה לסדרה, אבל הכל מתייחס לכאב שלה ולנקודת המבט שלה, לכיפוח בין אנשי השררה לבין הפלסטינאים. 1982 מתוך סדרת גבולות, היא מדברת על גבולות, על גדרות, על סכנה, על גבול פיזי שמדבר על גבול אחר, גבול עמוק יותר, ומה עם הגבולות האלה. ורכוש נטוש מ-1970-72 מדברת על הכיבוש, ואני רוצה שנשים לב לעגלה הזאת, שאנחנו נפגוש אותה במקום אחר. והגר אקריליק על בד 1966, וכאן היא בעצם נותנת איזשהו הזכור על חטא קדמון, החטא של אברהם שהוא מגרש את הגר עם בני ישמעאל למדבר בבראשית כ"א, מתואר שם איך שהיא הולכת במדבר החם עם כד מים, והיא אומרת, לאיפה אני הולכת עכשיו? באיזושהי אכזריות וכאב, ואותו חטא קדמון בעצם מופיע כאן, שוב על הבד. אז אפשר לראות כאן את שתי הדמויות באדום, עם גלביה אדומה והבן שלה, או דמות לידה, והדמות החזיתית, ברגיסטר החזיתי יותר, זה דמות מערבית, ועמוד חשמל, והם באיזשהו מרחב, אנה הם הולכים. החטא הקדמון עדיין נמצא, והוא מתקיים והתקיים, ועודנו נמשך. ועוד עבודה, ב-84, סכנה גבול לפניך. והכאב של הארס, של החורבן, של הגירוש, של החפצים הנטושים משנות ה-90, השפה שלה כמובן משתנה לאורך העבודה שלה, בהתחלה יש מבט יותר חיצוני החוצה, וקו אחד שמבטא בדיוק, ולאט לאט היא הופכת להיות יותר אקספרסיוניסטית, מביאה בצבע אדום את מה שמתרחש בפנים. אני מראה לנו כרגע את התינוקת סתומת העין מ-92. העיניים חבושות, כי יש כאן איזושהי אמירה שאנחנו כבר עיוורים לאלימות, והיא רגע אחרי קליה שפצע את עינה, והיא עונקת מוצץ. המוצץ משמש לה כיניקה, כנחמה, ואותה יניקה מקבילה ליניקת המקטרת בעבודה אחרת. אני מנסה לעבור אליה. בעבודה הזו, שכאן אנחנו מדברים על כך שכאב נמצא תמיד. אנחנו רואים כאן דמותו של ון גוך, הוא עטוף בתחבושת. והכאב והחבישה וחוסר הראייה והכאב שמתמשך והרצון איכשהו להתנחם באיזושהי יניקה ומציצה תמיד קיים באשר הוא נמצא. והאינטיפאדה, זורקי האבנים בשנות ה-90, ועבודה מאוד לא פשוטה, אקריליק על נייר בשנות ה-2000, גם בעקבות הצלום של שלמה ארד. הרבה מהעבודות רות נתנה למחסן של סייד אבו שקרה, לגלריה אום אל-פחם, היה לה יחסים מאוד קרובים, אישיים, היא הציגה גם בגלריה במהלך השנים, כך שהגעתי למחסן של אום אל-פחם, קיבלתי תדהמה, האמת שקיבלתי אפילו ממש אגרוף, כי לא הייתי מודעת לעבודות הפוליטיות המדממות, הכואבות הללו, והיה לי איזשהו תהליך מאוד מאוד לא פשוט איתם, שאני עוד מעט ארחיב עליו כמובן. והיא מדברת על כך שהיא בעצם לא יכולה לשתוק, היא חייבת בעבודות שלה להביע את המחאה, את הביקורת, והזעקה כל כך גדולה ואי אפשר לשמוע אותה. אז בדימוי הזה מצד אחד יש איזשהו כיסוי על הפה, כי אי אפשר יותר לשאת את הכאב, מצד שני חייבים לצעוק אותו חזק. אז כאן אני הבאתי לכם איזושהי כתבה, שברור לי שאי אפשר לקרוא אותה מרחוק, אבל זו כתבה מ-1992, מעיתון דבר. במהלך המחקר אני התלבטתי, מה בעצם אני אציג כאן לגבי רות שלוס במסגרת 100 שנה לולדתה. והגעתי ממש במקרה לכתבה הזו, שבה אפרים דודי, העיתונאי, שואל את רות בשנת 1992, הוא שואל אותה מעין שאלה נבואית עתידית, בחגיגת המאה להולדתך, מה תרצי שיוצג?
והיא עונה לו, הייתי רוצה שתוצג סדרת המאצ'ו. עכשיו תבינו שאני מאוד התרגשתי, כי רבות מכם כאן עוצרות וחוקרות, והרבה פעמים אנחנו נמצאות בסיטואציה, בפרט אמנית מעורכת שכמותה, עם כל כך הרבה חומרים, והנה שרון דיברה על פן אחד, ורות על פן אחר, ואמרתי מה ואיך אני יכולה לחדש, וברגע שהיא דיברה כאן על זה שהיא רוצה להציג את עבודות מסדרת המאצ'ו, זה היה רגע מאוד מרגש, ואמרתי אוקיי, בקשתה כאן תתמלא. ומה זה סדרת המאצ'ו? אני מביאה לכם כאן דימוי מאותה סדרה. אלו בעצם הגברים החזקים, בעלי השררה, שהם עומדים ככה באיזושהי פוזה חזיתית, אני וכוחי עוד ועוצמתי. הם לא רואים את האחר, במלוא עוז הם מתקיפים, רודים, אנשי הממשל והשררה. עכשיו חושבים על זה, בעצם יש כאן משהו מעניין, כי היא לא שיערה בדעתה, מהרגע שהתראיינה חלפו עוד 21 שנים שבהן היא יצרה ועבדה, אבל עדיין הסדרה הזאת התקפה לכל האמירה שלה לאורך כל יצירתה, כי היא תמיד התייחסה למערכת הכוחות בין החזקים לבין המוחלשים, לבין המערכת הזו שהיא כל כך לא הוגנת, לא ישרה. ואותם בעלי שררה הם המתקרנפים, אותם קרנפים ששועטים קדימה, שלא רואים כלום, שדורסים, בלי חמלה, קדימה. זה בעצם במובן מסוים מה שקורה היום. והיא משתמשת בחיות כביטוי מטאפורי, כסימבול לאותם תכונות נוראיות של הרג, של לאות על הנבלות, להסתער. אם בהתחלה דיברנו וראינו בעצם במה שרות דיברה על כך שהיא מתבוננת החוצה ומציירת בקו רשומי ובצבעים מתוך מה שהיא רואה, כאן היא כבר משתמשת בהתכנסות פנימית בחיות סימבוליות שמתארות את הנפש שלה, כיצד היא רוצה להתייחס אל אותן חיות ולהביע את מה שהיא רואה כאן בחברה, את הכלב האימתני. ואני רוצה לעשות איזושהי פאוזה ולקרוא לכם כרגע מתוך הספר שיצא, רק רגע, את דבריה של שלומית אלוני שהיא כותבת לרות בשנת 2003. אני אקריא לכם כי זה פשוט מאוד מאוד רלוונטי. אני קוראת לכם קטע מסוים, הקטע הוא כזה. ובמצב של היום, לנוכח האלימות, לנוכח הכוח ועוד כוח, לנוכח החמדנות המביאה עוד ועוד סבל, לנוכח הכיכר הריקה מהאדם, לנוכח חוסר ההתקוממות נגד העוול והמצוקה, ההרס והחיסולים, היא רות מציגה לנו את הדמות שלנו בראי, את זו הנכונה, המדויקת, והיא דמותו של הקרנף. רק אגואיזם, התקרנפות ואולי פחד יכולים להביא חברה דינמית לבריחה, להסתגרות, לשתיקה, להתקרנפות. וזה קורה לנוכח העית, העת אל המתים, על ההריסות, על החורבן הנעשה, על ידי השליחיה של הצדקנות הישראלית והחמדנות של המתנחלים. זה מספטמבר 2003, חלק מדברים ששולמית אלוני, זיכרונה לברכה, כותבת לרות, ובחרתי ככה כרגע לצטט את זה, כי זה כל כך רלוונטי. אני רוצה רגע עכשיו לספר לכם משהו אישי. כאשר סעיד פנה אליי שאני אצור את התערוכה של רות, אני ברגע הראשון הזכרתי בציורים מתוך ספר סמת גוזלים. יש מלכם שש זוכות, סמת גוזלים? מאוד התרגשתי, רואים שם ילדים משחקים בכדור, איורים עם בעלי חיים. אמרתי, וואו, איזה יופי, בליבי. שלב די מהר הגעתי למחסן, ושם קיבלתי מכת אגרוף, כי ראיתי בעצם במה מדובר, מה הולך להיות כאן. ואמרתי לו, תשמע, סעיד, זה קשה לי מדי, אני באתי בכלל מבית דתי בעבר שלי, גדלתי בבני עקיבא, הצבעתי מפד"ל, הצבעתי מולדת. אמרתי לו, סעיד, עשית טעות, פנית לבן אדם הלא נכון. וכן, זה ממש כך. והתחיל להיות בינינו איזשהו שיח מאוד עמוק, שכרגע אני לא ארחיב מפאת הזמן, איזשהו תהליך שהתגלגל גם בעקבות ספרו שיצא מרים בעבודותיו, והתחלתי להתוודע לאיזושהי מציאות אחרת, שאולי אני הייתי עיוורת אליה, אולי הרבה עיוורים אליה. אז היה לי כאן תהליך מאוד משמעותי. הבאתי לכם כאן מצמד גוזלים. אגב, העבודה הזאת מתוך הספר לא מוצגת בתערוכה. כשהגעתי למחסן של נורית, מאוד התרגשתי לראות אותה, ונורית היקרה נתנה לי אותה במתנה. חשוב לציין שאת האיורים האלה, שהיא ראה בצעירותה, רות, כמו שעבדה גם
ועל המשמר וכולי, היא צעירה מתוך הצורך בפרנסה. כבחורה צעירה שצריכה להתפרנס, לא כל העבודות שלה הן היו באמת עבודות בגדר שהיא אומרת את אמירתה, אלא מתוך הרצון להתפרנס, והיא הצניעה את העניין, אפשר לומר שהיא לא ממש התגעתה בזה, למרות שבסופו של דבר הספרים כמו מור החמור וניסים והגדי ועל המשמר, אלה הם איורים שהם בעצם בזיכרונות ובנפש של רבים מאיתנו שגדלו עליהם. אז מה שאני מספרת לכם, בקצרה מאוד, שבסופו של דבר, בתערוכה אם תגיעו, תוכלו לראות את החלל המרכזי שמתייחס לרוטרוספקטיבה, ואיורים, זאת אומרת, יש כאן איזשהו רוח בין האיורים וראשית דרכה, שרואים גם את העבודה שלה, איך היא משתנה, לבין הנוקשות, הכאב, האדם, האימה, המחאה, ככל שהיא מתבגרת ומקבלת עוז, בעצם רוב חייה לבטא את מה שבאמת בעליבה. כאן אתם זוכות לפני כמה זמן אני הראינו לנו את העניין של העגלה ברכוש הנטוש. אני מראה לכם שוב את העגלה בתקופה יותר מוקדמת. תשמעו כל דבר זה לדבר כאן, להתחיל ולא לסיים, ואני מרגישה שאני עושה עוול, אבל בתאימות. גם כאן בעניין הצבר, כפי שאמרתי, בהתחלה המבט שלה הוא חיצוני כלפי החוץ לבעלי החיים, לטבע, לצבר, ובשלב יותר מאוחר היא מתייחסת לצבר באופן סמלי. באופן פנימי, שהוא בעל המשמעות למשהו מיוחס, לפלסטיני העקור מאדמתו. בשנות ה-60 היא עוברת ליפו, לסטודיו, היא מציירת שם את הילדים, היא מתחברת לנביה, אישה זקנה שמתגוררת שם סמוך, ומשפחתה עברה במסגרת המאורעות והיא נותרה לבדה. חלק מהצילומים הללו של כל התקופות האלה והמגורים שלה והסטודיו שלה שם גם מוצגים בתערוכה. נתנו גם מבט רטרוספקטיבי בהיבט של צילומים מתוך סטודיואים ותקופות שונות. בתערוכה תוכלו לראות גם את ההתייחסות שלה לצילומים כמקורות השראה. הזעקה. ההרס שחוזר ונשנה, ואני מציימת בעצם בדיוקן עצמי שלה, שהיא בעצם בסוף ימיה יושבת, לידה מוטלת כאן גבייה, ידיה ככה כבר אחת שלבות אחת ליד השנייה, הפלטה, הצבעים, והמבט הזה, מה קורה הלאה, לאן אנחנו לוקחים את זה כלפי הלאה, ואנחנו לוקחים את זה. אז תודה רבה. אנחנו בעצם עם שלוש ההרצאות אלה, עם המושב המיוחד, ואני בהחלט מזמינה במידה ויש התייחסות, אני רוצה אחר כך לעבור לסכם את הכנס בקצרה, אבל אם יש שאלות, רות ביקשה התייחסות גם במידה ויש שאלות, אז זה הרגע להפנות אותם לשלוש המרצות.
תודה לך. אני חושבת שבמידה מסוימת על איך אומנית רוצה שיכירו את יצירתה, הוא קשור גם בקונטקסט שהיא פועלת. והקונטקסט של מחקר מאוחר יוצר גם פרשנות וגם איזושהי הרחבה של המבט גם לעניינים של היום. כלומר, מה הם שאלות של פרנסה מול שאלות של הכרה? שאלות של פרנסה שכמובן בתקופתה הייתה אלטרנטיבה כחברת קיבוץ, הייתה יכולה לעבוד בקיבוץ. כלומר, לא הייתה שאלה של פרנסה כפויה במובן של אני צריכה להתפרנס כי לא יהיה לי מה לאכול. את זה ברור לי לגמרי, אבל גם זה מדובר גם קודם, ואז אני עושה את ההפרדה, כי זה הפרדה מאוד משמעותית בחברה הקיבוצית, ובחברה הקיבוצית שרק בונה את עצמה, ולבות הבשן שרק קמה, כלומר שרק הקיבוץ קם, לעומת החיים שהיא מנהלת בתל אביב, כשהיא נמצאת במערכת. הדברים האלה מבחינה מחקרית, מגדרית, הם מאוד חשובים, והם לחלוטין קושרים אותנו להצגות, להרצאות של כל היום, וגם להרצאה הפותחת. להרצאה הפותחת שדיברה בעצם על מה אנחנו עושים גם עם האוספים, ואיך אנחנו נותנים תוקף מחדש ומשנים ומאתגרים את ההיסטוריה של האומנות על ידי גם ניסה לאוספים בצורה אחרת, על ידי שימור, על ידי קטלוג מחדש לפי הקשרים חדשים, איך אנחנו בונים, כלומר יוצאים מהעיוורון המגדרי שלפני 100 שנה, ונכנסים לתוך תקופתנו עם האוספים, עם האומניות, היום היו פאנלים של היסטוריה של האומנות, ממש של האומנות המקומית, ואנחנו נותנים לזה תוקף. ואם יש משהו שמאפיין את ההקמה של העמותה ואת הרצון של העמותה, זה לחבר, להעמיד את הפרספקטיבה המגדרית ואת הפרספקטיבה הפמיניסטית, גם לא רק כלפי ההווה, והיו הרבה הרצאות שמתייחסות להווה וליוצרות העכשוויות, אלא גם לגבי העבר, הרגעים המאוד מאוד מהותים של השכחה, השתקה, צמצום, ולהסתכל עליהם מהיום, וגם כדי לנסות לשנות את העתיד גם של היוצרות שדיברנו עליהם היום. אז אני מודה לכולם לאורך, על הגיוון שהיה במערכת, במהלך הכנס. הגיוון הזה הוא תוצאה של העבודה של מור פרסיאדו ושל רות מרקוס, שקיבלו הרבה מאוד הצעות, ואנחנו מאוד מאוד שמחות, וגם ברגע האחרון הם קיבלו אותם, ואנחנו מזמינות את כולם להיות בקשר איתנו, בקשר פעיל איתנו, זו אחד הפלטפורמות שלנו, יש פלטפורמות נוספות, אתר פעיל, ואתם ואנחנו זה אחד, כלומר, אין כאן מוסדות המקיימים אותנו, אנחנו, ומה שאנחנו עושים, זה מה שאנחנו עצמנו, זאת העמותה, וזו אמירה מאוד פמיניסטית ורלוונטית גם לימים האלה. לא להיות תלויים, להיות קול ברור וצלול, ולהודות גם לכל אלה שמאפשרים את זה. רות, תודה רבה על הכנס הזה. ותודה לכל מי שעזר לנו לאורך כל